בסייעתא דשמיא ובעזר השם יתברך הגענו לכלל העשירי בספר של רב עטיה, עזרה ראשונה לנישואים מוצלחים. כמובן שיש כמה וכמה כללים ויש כמה ספרי כללים, וכל רב וכל יועץ וכל אחד והתחום שלו, כל אחד מומחה מכיוון אחר, יש להם כללים אחרים וכללים, אבל זה הבסיס, זה הרעיון. אנחנו רק לקחנו את הספר הזה, לא בגלל שאנחנו רוצים לומר שהספר הזה הוא זה הכללים ולא נכונים, של האחרים לא נכונים. פשוט יש לנו פה בתוך שני עמודים את כל התמצית של העניין של זוגיות בתוך 10 כללים. כמובן שצריך להמשיך ולדבר על העניינים האלה עוד ועוד, ולקחת את העצות גם של המחברי הספרים והמומחים האחרים בתחום הזה. הכלל העשירי אומר, שימור וטיפוח הקשר הזוגי, זוגיות איכותית מחייבת השקעה וטיפוח תמידיים, פיזיים, רגשיים ורוחניים. לצורך העניין, ראיתי דבר נפלא בספר 271, מביאים שכמובן היום, הם כותבים בספר שבחוץ לארץ יש 50% גירושין, זה כנראה כתבו את זה לפני 20, 30 או 50 שנה, היום זה כבר 70-80% לצערנו רבותיי. וברוך השם, בחוגים שלנו, זה לא כאלה אחוזים, אבל זה כבר לא מה שהיה פעם. אם פעם היה 0.5%, 1% של גירושין, או 2% גג, אז לצערנו בחוגים שלנו זה כבר גם כן נושק לאיזה 10-20%. זה כבר לא טוב. מה הסיבה? המון סיבות, אחת הסיבות שאנחנו כבר התרגלנו ואנחנו כבר חיים, כמו שחיים אחינו הטועים והטועים למיניהם. זאת אומרת, אנחנו יש לנו נתונים תחת השפעה, בידיעה או שלא בידיעה, אנחנו לצערנו זה המצב, אנחנו מחוברים לעולם הזה, יש לנו ידידים, קרובים, חברים, מקומות עבודה, בתלמודי תורה מגיעים ילדים מכל מיני חוגים, מורים, מורות וכו' וכו', ההשפעה קיימת. הכל המכשירים והמכשור והתרבות המערב שחזרה לחיינו, ודאי שהיא הגורם המרכזי בכך שחיי הנישואין גם כן נפגעו, גם בחוגים של שומרי התורה והמצוות. אבל אנחנו צריכים לדעת שלנו יש בתורה, בספרי חכמנו, ספרי רבותינו, את העצות הטובות ביותר שבעזרת השם חיי הנישואין יצליחו. לצורך זה מובא בספר משל נפלא. היה איזה אציל רוסי, אציל, זה בסיפור. האציל הזה לא נסע בחיים ברכבת, תמיד היה לו קרקרות, עגלות, אבל יום אחד היה חייב לנסוע ברכבת, הוא הלך, וזה שמוכר כרטיסים ראה לפניו אציל, לבוש בצורה מהודרת ומפוארת, אז הוא מכר לו כרטיס למחלקה ראשונה, כרטיס בצבע אדום, מחלקה ראשונה. המיודענו, האציל הזה לא ידע שהוא, יש לו כרטיס למחלקה ראשונה, חיכה עם כל האנשים ברכבת, רק כולם נדחפים לזה, לאחד הקרונות, הוא גם כן נדחף שם. לצערו ולבושתו, הוא הגיע לקרון מחלקה השלישית. דחיפות, נכלוך, אחד עלה עם עבד, אחד עם תרנגול, אחד עם גדי, זה כבר רפת נהיה שם, לול, תרנגולים. ואנשים עם הפקלח שלך, עם החבילות, ויושבים בצורה לא מכובדת, והספסלים לא הכי נקיים, אין שם ריפוד. טוב, אין מה לעשות, אין ברירה, היה חייב לנסוע, ישב איכשהו, אמר, טוב, נעביר את הנסיעה איכשהו. פתאום הוא רואה שכל העיקרים מכינים, כל אחד מכין את הכרטיס שלו. כנראה ראו את המבקר, באחד הקרונות שם מתחיל להתקדם, המבקר, הכרטיסן. אז כולם מכינים את הכרטיסים שלהם. ואמרו להם, מה קורה כאן, מה אתם עושים? עכשיו כל אחד מכין כרטיס ביד. שאל את השכן שלו, מה זה הדבר הזה? והוא ראה, העיקר הזה, ראה את האציל הזה, הבין שהוא לא מבין כלום מה קורה כאן, והוא לא יודע מה זה הכרטיס הזה, והוא רואה אצלו בכלל ביד כרטיס בצבע אדום למחלקה ראשונה. אמרו לו, מה אתה לא יודע? לכולנו יש כרטיסים כחולים, מה אתה עושה כאן? המבקר עכשיו יבוא, יראה שלך, אין לך כרטיס כמו לכולם, הוא יזרוק אותך החוצה, יעצר בתחנה ועוד יקנוס אותך בכנס וגם יוריד אותך מהרכבת. מה אני אעשה? מה אני אעשה? לחץ. אמרתי, שמור, אמרתי, תתחבא פה מתחת לספסל. לספסל? תתחבא פה למטה. מסכן האציל, עם כל הבגדים שלו המפוארים, מכובדים, בתוך הקרון, לכלך את כל הבגדים, ישב מתחת לספסל, והעיקרים יושבים שם, משוחחים עליו עם הבגדים שלהם, מכסים אותו. הכרטיסן לא הרגיש, עבר לידם, ניקים לכולם את הכרטיסים, ועמד לעזוב את הקרון לקרון הבא.
אחד העיקרים אומר לכרטיסן, בוא נה, לפה, תסתכל, יש פה, למטה שם מישהו מתחבא, מרמז לו, תסתכל, יש פה אחד. הכרטיסן היה מבסוט, תפס, דג שמן. אמר לו, משך אותו, יא גנב, יא נוכל, אתה כזה נראה, כזה מכובד, אתה לא מתבייש, מתחבא ולא משלם כרטיס ונוסע בגניבה. אמר, לא, לא, אני שילמתי, קניתי כרטיס וזה, איפה הכרטיס שלך? מוציא כרטיס אדום. הכרטיס אני רואה, אומר לו, יא משוגע, יא מטומטם אחד חוץ מכבודכם. הוא אומר לו, תגיד לי, אתה יודע שיש לך כרטיס למחלקה ראשונה? ספסלים, עם ריפוד, עם מיזוג אוויר, עם הכל בנוחיות, תה, קפה, עוגות, הכל. מחלקה ראשונה. ובמה אתה נוסע? אתה לא נוסע אפילו במחלקה שלישית. אתה נוסע מתחת לספסלים כמו גנב? איפה הראש שלך? רבותיי, זה רק המשל. הנמשל, אנחנו עם ישראל. אנחנו, יש לנו את הכרטיס למחלקה הראשונה. יש לנו בתורה הכוונה והדרכה נכונה ומתאימה לכל הזוגות שבעולם. אנחנו יכולים בחיי זוגיות להיות במחלקה הראשונה. ולצערנו, אנחנו לפעמים נוסעים במחלקה השלישית, כמו הגויים, כמו אלה שלא למדו תורה ומצוות, לא יודעים מה זה זוגיות אמיתית, חיים כמו בעלי חיים. ככה אין בעיה, אפשר להתחבר, אפשר להתנתק. יש לנו את ההכוונה של בורא עולם. כי הוא ידע אצלנו, הוא ברא אותנו, הוא יודע מה טוב לזוגיות, והוא כתב את הכל, את כל העצות בתורה, מסר את זה בעל פה למשה רבנו, שמסר את זה לחכמים, והם מסרו לנו את זה בתורה שבעל פה, בספרים שלהם, בספרי חז"ל. אנחנו יכולים להיות מחלקה ראשונה. ולצערנו, לפעמים אנחנו נוסעים במחלקה שלישית. לכן צריכים לדעת שחיי זוגיות חייב טיפוח. חייב תמיד, לא רק אנחנו מסתדרים, אנחנו אוהבים, כן, אבל אם לא תטפח את הדברים האלה, אז תהיה נסיגה חס ושלום. הצדיק הירושלמי, רבי אריה לוין, יש סיפור מפורסם שמספרים עליו, כל הרבנים שמדברים על שלום בית, זוגיות, שהברכות, מסיבות חתן וכלה, מספרים את הסיפור הזה, שהוא נכנס עם אשתו לרופא, ואמר, הרגל של אשתי כואבת לנו, הרגל של אשתי כואבת לנו, זאת אומרת, הוא הרגיש את הרגל של אשתו, כאילו זה הרגל שלו. כואב לה, כואב לי. איך אמר הרב דיאמנט על הסיפור הזה? הוא אמר, עוול עשו לצדיק הזה. ככה הרב דיאמנט אומר, עוול, מה זאת אומרת? אומר, חרה לי ששמעת את הסיפור הזה. זה לספר על הצדיק שהוא הרגיש את הרגל של אשתו כואבת, כאילו כואב לו. הרי זה המינימום, זה הדבר הבסיסי ביותר, זה דבר אלמנטרי בזוגיות. אם אתה לא מרגיש עדיין שהרגל של אשתך כואבת לך, אז אתה עדיין לא נשוי בכלל. אתה נשוי שנים, יכול להיות. אבל אם אתה לא מרגיש גוף אחד, אתה לא מרגיש שכואב לך, כשכואב לאשתך משהו, אתה צריך להרגיש עקב אצלך ברגל. אז זה כמו לספר, הרב אריה לוין, שאשתו הייתה חולה נגיד, היו מספרים לנו שהוא הכין לה כוס תה. נו. זה סיפור גדול? לא! דבר פשוט, בן אדם, בן זוג שלי חולה, אני מכין לו כוס תה. זה כל בן אדם עושה את זה לאשתו. אז אותו דבר, זה אין הבדל בין זה לרגל של אשתי כואבת לנו. עד כדי כך זה אלמנטרי. ויש כאן משפט מאוד חזק שאומר את זה רב אהרון קוטלר. בואו נראה את זה מפנים. רב אהרון קוטלר היה ראש ישיבת ליקווד בארצות הברית. הוא היה מייסד של הישיבה. הוא קיבל, הוא אומר, יש לו מסורת מהגאון מווילנה. מטרת הנישואין היא להביא לאיחוד ביניהם. זאת אומרת, המטרה היא שבני הזוג יהיו מאוחדים, יאחדות ביניהם, ולריבוי אהבה, כמובן משכן בישראל. ככה המטרה, גם מווילנה. אני שמעתי מהרב עזריאל טאובר, שיחיה לאורך ימים טובים, אמן, שהמטרת הזוגיות זה ש... ואהבת לרעך כמוך, איפה אני יכול לקיים את זה הכי הרבה, מכל הלב, לפי כל הכללים, כל הדקדוקים, רק אצל אשתי אני יכול לעשות את זה. אצל האחרים אני גם אוהב אותם, את כולם. יש אחד שאני אוהב אותו כמו היד שלי, אחד אני אוהב אותו כמו הרגל שלי, אחד אני אוהב אותו כמו הכתף שלי, כולם אני אוהב אותם. אבל, כמו בן אדם שזורקים עליו אבן, רוצים לפגוע בו, זה קודם כל שומר את העיניים שלו, בבת עיני. האהבה הכי גדולה זה העיניים. כך אדם, האהבה הכי גדולה, ואהבת לרעך כמוך, יכול לקיים עם אשתו דווקא, ולא עם אחרים. ספר החינוך גם כן. מסביר מאוד מאוד את העניין הזה, שהוא מסביר שכל כך זה חשוב העניין של אהבה, לכן הזוגיות כל כך חשובה, לכן התורה לקחה את הבעל בשנה הראשונה ששם הוא מניח את היסודות לבית שלו, ונתנה לו שנה ראשונה נקי לביתו, לא צבא,
לא אפצנאי, לא עוזר, אפילו לא בפיקוד העורף, ואפילו מיסים לא ישלם. מה הבעיה? ישלם מיסים. לא, כל כך אנחנו רוצים שהוא יהיה מרוכז בבניית הבית, שישקיע בבית שנה שלמה, שאנחנו אפילו ממיסים פותרים אותו, כדי שהוא יהיה רגוע, לא יהיה לו שום תרדות. הדבר היחיד שיעסיק אותו בשנה הראשונה, זה רק להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות עם אשתו. בדור כמו שלנו, רבותיי, שקשרי הידידות, אהבה ואחווה בתוך המשפחה מתרופפים והם חלשים, ואנחנו רואים את התוצאות, והתוצאות רואים אותם על הילדים, בחינוך הילדים, ורואים את התוצאות, רבותיי. אז מה שנשאר, אנחנו רוצים חייבים לטפח כל הזמן, כל הזמן חייבים לטפח ולטפח. לא לחינם התורה אומרת שאיש ואישה שזכו, שכינה ביניהם. לא זכו, אש אוכלתם. זה כל כך קיצוני. מצד אחד, שכינה. מצד שני, שריפה, פיצוץ אטומי. אין משהו באמצע. לא. ומה זה זכו? מה זה מפעל הפיס? איך הרב דימן אומר, מה זה? אישה שזכו? יש אנשים שזכו, שיש להם זוגיות, ויש אנשים לא זכו, מסכנים, לא זכו בהגרלה. כמה זוכים בהגרלה בדרך כלל? אחד מתוך כמה מיליונים? נו, אז אחד מתוך מיליון זכה להקים בית, יש לו מזל. לא נכון, חס ושלום, זכו רבי ישראל סלנטר מסביר שהכוונה זיקחו את המידות שלהם, זיקחו את האופי, השקיעו. אז אם זכו, אם אתה משקיע ומשקיע ומטפח ובודק את זה כל הזמן, כל הזמן עם יד על הדופק, איפה אני בזוגיות שלי, קורא ספרים, שומע קלטות, שומע דיסקים, הולך להרצאות, עושה תרגילים, עושה תרגולים בבית ומטפח את זה, אז יהיה לי שכינה בבית. לא אטפח, חס ושלום, באדם שלא מטפח, שידע שזה אש, זה או זה או זה. לכן חייבים לטפח, אין דבר כזה. הכל בסדר, הרבה אנשים, זוגות, באים אליי, אחרי שכבר, פיצוצים, אש וגופרית ותמרות עשן, באים. הוא בוכה, היא בוכה. איך אפשר עכשיו לטפל? איך אומר הרב דיאמן? אי אפשר לטפל במצב כזה. זה מצב שקשה לטפל. זה עכשיו, הרגש עובד עכשיו, אתה תגיד לו משהו, הוא לא יקבל, כי הוא כועס עליה, הוא פגוע, תגיד לה משהו, היא לא תקבל, כי היא פגועה, היא כעוסה. אבל למה לא באים? אתה שרגוע הכל, הכל בסדר. אז משום מה לכן שהכל בסדר? צריכים לדעת שהכל לא בסדר. אם אנחנו לא מטפחים, אז צריכים לדעת שהכל לא בסדר. זה שאתה לא רואה פיצוצים, לא רואה פצצות אטום, מתפוצצות, זה אומר שזה בדרך. זה בדרך, רבותיי. אדם שמשקיע בזוגיות, אז ברוך השם, יכול לסכל את כל האבנים, את כל המכשולים מהדרך. באמת יהיה רצון שנזכה כולנו לטפח, להשקיע בבית היהודי, שנדע שזה כל העושר והשמחה והסיפוק שלנו, חיי העולם הזה. והילדים, והנכדים, והצאצאים, וכל, הכל, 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 פרנסה, בריאות, הכל תלוי בזה. וחיי העולם הבא, ודאי ודאי, מי שיזכה לקיים, ואהבת לך כמוך, אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה, יזכה בעזרת השם לראות את בני השכינה לעתיד לבוא, לא רק בבית, רק הייתה שכינה בבית, אבל הוא לא הפגיש כל כך, במוחש, אבל לעתיד לבוא, יזכה לקבל פני שכינה, הבעל ואישה יזכו ביחד עם כל תצאים, נזכה כולנו לראות פני משיח צדקנו, במהרה בימינו, אמן.